מספר רבי ישראל בעל שם טוב, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. אומר הרב, תדע לך, בדור שלי היה אחד רשע מרושע, אין דוגמתו בעולם, לנבירה בעולם שלא עבר אותה, בלאחיס, בכוונה. אתם יודעים מה זה נקרא לאחיס? יש מובר לתיאבון. תיאבון זה, וואלה, זה טעים, מה אני אעשה? אני רוצה לטעום את זה. תשמע, אני לוקח את סרטן, לשאוב אותו, אני יודע מה, לוקח צדפות. אנשים אוכלים צדפות, אוכלים פילים, אני יודע מה הם אוכלים, שוגעים. לא תאכל כל תועבה, כל שתיעבתי לך, הרי הוא בבל תאכל. אני אמרתי לך לא לאכול, למה אתה אוכל? השם אומר לך לא לאכול. אנשים אוכלים צדפות, אוכלים שריפסים, אוכלים פירות ים. טוב שלא עושים מזה מעשרות. פירות ים, עוד מעט יעשו על זה ברכה, ברוך אתה, בורא פרי הים. שוגעים, מה אתה אוכל? אתה יהודי, מה אתה השתגעת? נפל לך השכל? נפל לך השכל שלך? אבל רבותיי, מומר לתיאבון, הוא בסדר, הוא שבוי ביד יצרו, אבל מומר להכעיס, אתם מה זה להכעיס? יש לפניו שני חתיכות, אותו טעם בדיוק. זה עוף וזה עוף. רק זה הרב מחמוד, מחפוד, וזה הרב מחמוד. אתם יודעים מה הוא עושה? לוקח את השני. אני רוצה לאכול דווקא מה שאסור. יש לו אותו בשר, אותו דבר, אבל זה אסור, זה מותר, הוא יאכל את האסור דווקא. זה כבר מומר להכעיס. אומר הבעל שם טוב הרשע, זה היה מומר להכעיס. היה עושה כל עבירות שבתורה בדווקא. יום אחד, אומר הבעל שם טוב, היהודי הזה עשה תשובה. בא אליי ונתתי לו דרך תיקון. אומר הבעל שם טוב, רבותיי, תקשיבו טוב. הוא עקף אותי. הוא הצליח לתקן תיקונים שאני לא הצלחתי. והסביר הבעל שם טוב. אומר, למה? אומר, אני אסביר לך פשט, מה הפשט? במקום שמעלה תשובה עומדים צדיקים גמורים אליי יכולים לעמוד. אומר הבעל שם טוב, מה הפשט? אדם צריך בשביל לתקן לרדת לפעמים לעומק. שכאלה, לא לתרד עכשיו בעומק, כאילו עכשיו אנחנו עושים סנפלינג. עומק, רוחב, זה מדובר על דברים רוחניים. לרדת לעומק הקליפה ולהוציא משם חיל ולב יקיינו, להוציא בלעום מפיו. לתקן. אבל שם אתה אומר, הרשע היה במקום נמוך מאוד מאוד עמוק למטה, אז הוא יכול לחזור לאותו מקום ולעוד מצוות מצוות קדושה. אבל אני, אבל שם טוב, לא הייתי שם. אני יכול להגיע למקומות שהוא היה. אומר, הוא תיקן תיקונים שלא תוקנו מימות עולם. כך אומר אבל שם טוב על אותו האיש.